שלום וברכה, אנחנו ממשיכים בהלכות אבלות, סימן ש"ח. סימן ש"ח עוסק בדין הנחת תפילין לאבל. אבל אסור להניח תפילין ביום הראשון, ואחר שנצר חמה ביום השני מותר להניח. מה במועד קטן דף ממה שהקדוש ברוך הוא אמר לי, יחזקאל פאך חבוש עליך, כן? אז אנחנו מבינים שבאופן כללי אבל אסור לו שיהיה לו את התפילין שהם סימן של פאר. עכשיו, הגמרא במועד קטן דף כ"א עמוד א' מביאה מחלוקת תנאים בשאלה מתי מניחים, מתי בעצם הפטור הזה של האבל. ויש בזה כמה שיטות, אבל המחלוקת יסודית בעצם בין רבי יהושע ורבי אליעזר. לפי רבי יהושע, אבל אסור ביום הראשון וביום השני, וביום השני והלאה, ביום השני בכלל, אז הוא פטור. כן? רבי אליעזר אומר שלושה ימים. זה מחלוקת אחת. מחלוקת שנייה, עכשיו מה המחלוקת ביניהם? זה תלוי בדין הזה. האם, מה בעצם העיקר, כן? האם זה וחידה כיום מר, כן? או ויתמו ימי בכי אבל משה. יומיים או יום אחד. עכשיו יש עוד דיון מחלוקת ביניהם. זה האם אנחנו אומרים בזה שאם באו פנים חדשות, האם זה מעורר את האבלות, את הקושי, או לא. רבי אליעזר אומר, פנים חדשות לא מעלה ולא מוריד. רבי יהושע אומר, פנים חדשות זה מעורר מחדש. אומרת הגמרא להלכה, אנחנו פוסקים רבי יהושע כרבי יהושע לגבי הימים, וכרבי אליעזר לגבי הפנים חדשות. דהיינו, שאנחנו פוסקים שזה יומיים, ובעצם היום השני בכלל ההיתר, כן? ואנחנו לא פוסקים פנים חדשות, ולכן אם ביום השני באים פנים חדשות, אנחנו לא אומרים שהיום השני כיום הראשון. ולמעשה בעצם, אנחנו אומרים שהיום הראשון ויום השני בכלל ההיתר. עכשיו, מה פירוש יום השני בכלל ההיתר? נחלקו בזה הראשונים. הראש שלי, שהכוונה היא כזאת, היום הראשון זה במוחלט אסור. היום השני אומרים מקצת היום ככולו, כן? ומה זה מקצת היום ככולו? אומר הראש, נצח חמה. נצח חמה, זה מקצת היום ככולו. הטור אומר, כמו הראש, הטור, סליחה, בשם יש אומרים, הוא אומר גם כן, אותו יסוד, יום ראשון אסור במוחלט, יום שני מוקצת היום ככולו, אבל מה זה נקרא מוקצת היום ככולו? מה זה המקצת הזה? שיקומו המנחמים. נפקא מינה, בשחית הוא לא מניח תפילין. כי המנחמים מגיעים בבוקר, ואז עד שילכו, נגמר הזמן לתפילין. אז בשחית הוא לא יניח תפילין. הוא לא יניח במנחה, אבל בבוקר הוא לא מניח. זה שיטת יש אומרים. שיטה שלישית, שיטת הרמב"ן בתורת האדם, יום הראשון ותו לא. כשאמרנו יום השני בכלל ההיתר, הכוונה שיום השני זה מותר לגמרי. אז לרבי יהושע אם היו פנים חדשות זה אסור, להלכה כמלן שאין מושג של פנים חדשות, נשאר לנו רק יום הראשון. נפקא מינה, לפי הראש ביום השני אני צריך לחכות לנצח חמה כדי להניח תפילין. לפי הרמב"ן אני לא צריך לחכות לנצח חמה, אני יכול להניח תפילין כבכל יום, כן? עכשיו, השולחן ערוך פסק כדברי הראש. דהיינו שלפי שיטת השולחן ערוך, ביום השני צריך לחכות לנצח חמה כדי להניח תפילין, לא לפני כן. הבך אומר, נראה לי עיקר כדברי הרמב"ן ודעימי, הוא מביא כמה ראשונים, שבעצם הם סוברים שרק יום הראשון. גם קשה להם הסוגיה שאומרת מה הטעם של רבי יהושע, ואחריתה כיומר, יום. זה אחד, מה פתאום, קצת כיום השני, מאיפה זה הגיע? טוב, זה עדיין הגמרא. אבל הביטול של הגמרא הוא סך הכל, אומרת הגמרא, שני ימים ראשונים. נכון. אז יש פה, אתה יודע, הביטויים פה הם קצת, בסופו של דבר, חיטה כיומר, אז בעצם היום הראשון הוא ודאי במוחלט, היום השני זה משהו. הרייבד אומר את זה בתוספות ראש. כיום, מעט מעט, מעט יותר. שבאים הפנים החדשות זה לא מצד שיתורס לו משהו, אלא מצד שמא יחשבו שהוא הניח תפילין. זה חדש שמא יראו אותו.
שהניח תפילין מהימים הראשונים. ככה רש"י מסביר. אומר שמה, הנה, אפילו אחי אינו חולק על דאיקה למחש, דיל מאמרי, בשני הימים הראשונים למה הניח תפילין? זאת אומרת, הוא הבין ש... כן, אני שומע, אני זוכר גם פירוש שזה מעורר, אבל יכול להיות. אני לא זוכר כרגע. יפה. עכשיו, יש פה מחלוקת עצומה באחרונים, בשאלה המעשית. כי פה כתוב בשולחן אור, שיום ובמשל לא, לא מניחים תפילין. מה נקרא יום ראשון? אז, אמר ריטץ כתב, שיום הראשון שלא מניחים תפילין, הכוונה, יום הראשון, שהוא גם יום המיטה, וגם יום הגבורה. דהיינו, יום הראשון שלפי שיטת הגאונים, יש פה אבלות מן התורה. אבל, ואז אנחנו אומרים שאם יש אבלות מן התורה, אז מן התורה יש גילוי בנביא שלא מניח תפילין, נגמר הסיפור. אבל יום שני, אבל יום הקבורה שהוא לא יום המיטה, לפי שיטת הגאונים, זה דרבנן? איך זה יבוא דרבנן ויבטל מצוות עשה מן התורה? כך כתב המהריטץ. ולכן הוא אומר שביום הראשון, ביום הקבורה שהוא לא יום המיטה, אנחנו אומרים יניח תפילין. טוב, הדגול מרבה יקשה על זה. הדגול מרבה יקשה על המהריטץ, הוא אומר מה זאת אומרת, אבל הרמב"ן עצמו כתב שיום השמועה, שמועה קרובה, אז ביום השמועה קרובה גם לא מניחים תפילין, ושמועה קרובה לכל השיטות זה דרבנן. ולכן הוא יקשה על זה. המאמר מרדכי קירץ, שאתה צודק, נכון, הקושיה של הנוגדה ביהודה היא קושיה עצומה. אלא מה צריך לומר? שהחריטה כיום מה, מתי זה? או ביום המיטה והגבורה כאחד, או ביום שמוע קרובה. אבל יום הקבורה שהוא לא יום המיטה, זה לא החריטה כיום מר ממש. כמו הייתה, השמוע יותר מר. כלומר, שמוע קרובה, בן אדם שומע עכשיו שמת, אז לא, אם אתמול הייתה המיטה והיום הגבורה, הגבורה היא לא מוסיפה בצורה יותר מדי משמעותית. ככה בעצם מסביר המאמר מרדכי, וכך נוקט, פשוט יביע אומר, והוא נסמך בזה גם כן, על לשון הרמב"ן, שהרמב"ן כתב שהיום הראשון שהוא דאורייתא לא מניחים תפילין. טוב, כאמור, הדגול מרבה לא קיבל את דברי המהריטץ, כי הוא כתב ש... זה לא נכון, כאילו, זה גם די רבנן יום ראשון, זה יכול להיות די רבנן. צריך להוסיף כמובן, שיהיה הרבה פשט מרן, שיום ראשון זה לא דאורייתא. אנחנו נראה את זה בהמשך, אבל מרן לא נוקט שיום ראשון הוא דאורייתא. הרבה ראשונים לא יודעים שיום ראשון הוא דאורייתא. מה? יום המיטה ויום גבורה לשולחן זה דאורייתא. אנחנו נראה בהמשך, זה לא פשוט, יש בדברי מרן זה לא פשוט, זה מה שזה דאורייתא. עכשיו, חוץ מזה, יש פה קושיה בעצם הסוגיה. קושיה בעצם הסוגיה, רבי אליעזר אומר שהוא פטור יומיים. נכון? ולרבי אליעזר שהוא פטור יומיים, ודאי שהיום השני הוא לא... הוא לא דאורייתא. לא, רבי אליעזר. שלושה ימים, אני אומר יומיים שלמים, אני אומר על היומיים, כלומר שיומיים הרי ימי בכי אבל משה, כן? אז זה ודאי לא דאורייתא. אז אתה רואה לכאורה שזה לא קשור לדאורייתא או לרבנן. באמת, בסוף הכיסא אליהו, הוא כתב, אני לא מבין את הקושיה. הרי יש כבר הרבה חכמים לעקור דבר מן התורה, ושב ועל תעשה. פה זה ושב ועל תעשה. ובאמת, המחזיק ברכה כתב שהעיקר לדינה, כפשט הראשונים, הוא פשט התלמוד, הוא פשט מרן, שלא חילקו בכלל בין יום המיטה ליום הקבורה. כתוב יום ראשון, כן, אסור בתפילין. אבל יש הרבה לשונות של ראשונים שבאמת משמע שדאורייתא, אומרים יום ראשון, קבורה וזה, באותו יום שזה דאורייתא, זה... לא, זה שיש הראשונים שסוברים שיום ראשון זה דאורייתא. גם לשון הרמב״ם. זה פשוט שיום ראשון זה דאורייתא להרבה ראשונים, אבל לא תלוי דין התפילין בזה. זאת הנקודה, כן? כלומר, אפשר לומר בפשטות שחכמים גזרו על היום הראשון, כן? בין כשזה דאורייתא, בין כשזה לא דאורייתא. כי היום הראשון עם כל זאת, והחריטה כיומה, זהו היום הקשה. כן? זה סתימת הלשון של הגמרא. כן? הבכי יוסף, כמה שזכרו לי, הוא מאיר, הוא אומר, אני לא מבין, חילוק כזה עקרוני, איך הוא לא כתוב בתלמוד. כן? הגמרא אומרת יום ראשון וזהו. טוב, הכל פנים, פשוט רבי אומר
כתב לחוש לשיטת המעריטץ, והמשמעות היא שיום קבורה שהוא לא יום המיטב, להניח תפילין בלי ברכה. להניח תפילין בלי ברכה, והוא בעצמו כותב שזה לכאורה לא כל כך מסתדר עם מרן, כן? אבל הוא כותב, יש מנהג ירושלים בדבר הזה, והיות ויש מנהג ירושלים בדבר הזה, אז אנחנו סומכים על המנהג, והוא מביא בזה בעיירות הקטנות, פשוט מים חיים משש, שהוא כותב שיש מנהג נגד, אם יש מקומות שנוהגים כמו המעריטץ, בסדר, יש להם על מי לסמוך. טוב, אז זה שיטתו של הרב עובדיה בדבר הזה. מצד שני, בספר תורה באמת, בספר ויאמר יצחק בן ווליד, כלומר פוסקי מרוקו, כתבו שהמנהג הברור כפשטות וסתימת מרן, דהיינו, דהיינו, יום ראשון תמיד לא להניח תפילין. לאבלות. יום ראשון של אבלות תמיד לא להניח תפילין, לא משנה אם זה יום המיטה או יום הגבורה. כך כתב בשוב בספר עלי הדס מנהג תוניס, כך כתב בספר נתיבי עם שהוא מנהג ירושלים. כלומר, האמת היא שעל מנהג ירושלים יש מחלוקת, כן, יש מחלוקת. הנתיבי עם מעיד שמנהג ירושלים לא לחוש כלל לדברי המעריטץ כדברי המחזיק ברכה. כך כותב גם כן המשנה ברורה והכף החיים, שהמנהג הוא לא לנהוג כדברי המעריטץ, אלא כפשטות הגמרא. טוב, מחלוקת בדבר הזה, נערה נערה ופשט. סעיף ב', עם כל זאת צריך לשים לב שלפורה באמת סתימת לשון מרן היא לא, היא אומרת דרשן. סעיף ב', מבאי אלה לאבל ליתובי דעתי לכיווני לבית תפילין, שולי אסיר דעתו מהם, אבל בשעת הספד ובכי היא לא מנח לי. טוב, הנה אחרות, אבלות זה זמן קשה, כן? לאבל קשה להתרכז, אז אומרים לא תשתדל להתרכז, ויש זמנים שמבינים שלא שייך שישתדל, ולכן אומרים לו, תוריד את התפילין, תתרכז עכשיו בהספד ובכי. סימן שינפייטת. אבל אסור בקיבוץ. אז הגמרא במועד קטן, דף י"ז עמוד ב', אומרת לנו שכל מה שאמרו שמותרים לגלח ולכבס במועד, אז הם אסורים באבלות. דהיינו, אנחנו יודעים שיש כל מיני אנשים שמותרים לכבס ולגלח במועד. למשל, מי שהשתחרר במועד מבית האסורים, מי שחזר ממדינת הים, מי שהיה מנודה ועכשיו התירו לו את נידויו, כל מיני מצבים מתירים להם לחפש, מתירים להם להתגלח. אבל אומרת הגמרא, אבל לא. טוב, אומרת הגמרא, מפה אתה רואה שאבל אסור לו לחפש. באמת הגמרא לא מביאה מקור, אבל הלבוש מביא מקור על הדבר הזה, כי בסיפור של יואב עם התקועית, אז הוא אומר לו יואב, או יואב לתקועית, תלבשי בגדי אבלות. אז הלבוש אומר, מה הכוונה בגדי אבלות? הכוונה בגדים לא מכובסים. טוב, זה רמז. למה? כתוב בגמרא מפורש. מועד קטן זה דבר. מה? אבל אסור בתכבוש. זה תכתיב. אם אתה לא אוהב תקוע, אבל יקח משם משך חכמה, ואמר אליי את הבלינה. ובאמת היא ועדת שירי שמרד. זה גמרא. זה בגמרא. זה בגמרא. זה בגמרא. אבל אסור בתכבושת. לא. הגמרא למדת את זה משם. מה זה אבל אסור בתכבושת? אתה מבין? הכוונה, פעולת הכיבוס. אבל בפסוק לא ברור שזה... לא, לא מדבר על פעולת הכיבוש. אני מדבר על עצם איסור הלבישה. כן, אבל עדיין מהפסוק ככה הוא לבשינה בגלל אבל. אם אסור לחפש כל שכן שאסור לגבוש, זה היסוד. כן, עוד שנייה לדבר על זה. לא, זה משהו אחר. עוד שנייה לדבר על זה, כן, זה הרמב"ן, עוד שנייה. כתוב, הוא לבשינה בגלל אבל. כן, כן, אני שומע. זה מועד קטן. אבל יוסף מציין גם להגמרה הזאת. אתם, אתה יודע, אני מודיע, אני לא... לא שמתי לב, כן? לא שמתי לב. טוב, עכשיו, איפה היינו? כן, אז הרמב"ן מאיר שהאיסור פה הוא לבישת מכובסים, לא רק
הרמב"ן אומר שהאיסור הוא לא, הוא כמובן, הוא, האיסור הוא לא איסור כיבוס. איסור כיבוס זה איסור מלאכה, כן? החידוש הוא שהאיסור הוא ללבוש מכובסים, לא כמו שמשמע מרש"י, כי רש"י כתב שהאיסור בעצם הוא איסור של מלאכת הכיבוס. אם דבר מכובס מבעוד מועד, אפשר ללבוש אותו. עכשיו, מה? אז לכאורה לרש"י זה בעצם, זה חלק מדיני עשיית מלאכה. כן. איפה הרש"י כתוב? מה? איפה הרש"י הזה? הרמב"ן מציין אליו. הרמב"ן, מה שהוא מציין תמיד זה לרש"י על הריף. זה קשה, כי אם כן הגמרא מה בא לחדש, כי באופן כללי אבל כתוב פה בעיות. זה הקושיה של הרמב"ן. זה הקושיה של הרמב"ן. כל פעם שכתוב רש"י זה ברש"י. עכשיו, מה הטעם של הדין? בואו ניכנס לטעם הדין. אז מה הטעם של איסור כיבוס בעצם? בפשטות. הטעם של איסור כיבוס זה בגלל שבלבישת מכובסים יש פה איזשהו עידון ושמחה, אדם עונג, כן? אדם נהנה מהמגע של דבר שהוא ככה מכובס ונעים, ולכן הדבר הזה זה לא הזמן. זה לא הזמן כי עכשיו אדם אמור להיות שרוי באבלו ובצערו על קרובו, ולא להתעסק עם דברים, עם עידונים. כן. עכשיו, זה הסיבה שבעצם ישנו חילוק גדול בין איסור כיבוס באבלות לבין איסור כיבוס בחול המועד. כי בחול המועד כל העניין הוא מצד מה? הוא מצד שיגיע מסודר לחג, כן? ולכן אומרים לו, כמה שצריך לכבס, אתה מכבס, כן? אתה מכבס לפני, מגלח, הכל לפני, כדי שתגיע, לא ייכנס מנוול לחג, כן? ופה העניין הוא עצם העניין של העידוד, ולכן מדובר על מערכות שונות לחלוטין. גם הנפקמינה בללבוש מכובס, לא, בחג אתה צריך ללבוש מכובס. נכון. לפה זה כל... ולכן פה, לכן, העניין הוא שמה זה מצד כבוד החג דווקא, זה כנס מצד כבוד החג, ולכן מי שנאנס, אז אומרים טוב, אין סיבה לקנוס אותו, אבל פה זה לא כנס, פה זה עצם העניין שלא יתעדן. עכשיו, מהסיבה הזאתי, במצב שיש פה אבלויות דחופות אחת אחרי השנייה, כן? אז פה אנחנו מכירים יותר, כן? אם זה אבלויות דחופות אחרי השנייה, אחת אחרי השנייה אנחנו מתירים כיבוס במים. אם זה שתי אבלויות אחרי החג, אז מתירים כיבוס, כן? מתירים כיבוס אפילו בבורית, כן? ומה הסיבה בסופו של דבר שמתירים? כי במצבים האלה זה כבר לא עידון. זה כבר לא עידון. זה כבר מצב שאדם מצטער, ואנחנו לא מדברים על צער, אנחנו מדברים על מניעת עונג, מניעת שמחה. מאותה סיבה, פשוט לחמי תודה, הוא בא פה בבט"ש, הוא אומר, ברור שכל מה שאנחנו מדברים על כיבוס, כן? אנחנו לא מדברים על מצב שבן אדם, הבגד התלכלך, או שהוא מלא זיעה וכדומה, שזה כבר מצב שאדם הוא מצטער, כן? ולכן אפשר להחליף את הלבנים, כן? כי הדבר הזה הוא מצב של צער, ולא על זה דיברו הפוסקים. נכון שזה לא הוזכר בקדמונים, מרוב פשיטותו, כן? עכשיו, עם כל זאת, אני אעיר הערה. אני אעיר הערה. הוא כותב, למדייק בלשונו, שהיתר הוא על ידי לבישת אחרים. כלומר, שמישהו אחר לובש לפניך. איך זה יכול להיות? זה מה שהוא כותב, זה מה שהוא כותב, אני מעיר שזה מה שהוא כותב, כן? תדייקו בלשון, תדייקו שזה מה שהוא כותב, עוד מעט נזכיר נפקא מינה בדבר הזה. בכל אופן, מה הוא מעיר? אבל מה הגבול? מה הוא מעיר? בצורה פשוטה, היגיון פשוט, הוא אומר לך, אנחנו מדברים על מניעת עידון, אנחנו לא מדברים על צער. על צער, בסדר? עכשיו אנחנו, בסדר, עוד מעט ניכנס למה הגבולות גזרה של הדבר הזה. טוב, עכשיו הרי מה כותב? כן? עכשיו השאלה היא מהו משך הזמן של האיסור כיבוס. אז במסכת צמחות ובתוספתא כתוב שהאיסור כיבוס זה 30 יום. התוספות כתבו שהפשט שמדובר פה, לא מדובר באמת על כיבוס, מדובר על גיוס. אבל כיבוס זה רק 7 ימים, וכך באמת הבינו הרמב"ן והרמב"ן.
כלומר, אנחנו אומרים על תוקפה של האבלות, זה שבעה ימים. אבל הריבה הבין, לא, לא, מה שכתוב במסכת שמחות, הכוונה באמת לכיבוס, אם כן, איסור כיבוס לו 30 יום. דעה שלישית, כן, דעת הסמק והמרדכי והריבש, הם אומרים, זה, איך קוראים לזה? שבעה ימים זה בלי פטורים, 30 יום זה יורד דרגה. מה יורד דרגה? אפשר על ידי מישהו אחר שילבש לפניכם. טוב, מה פסק השולחן ערוך? שבעה ימים, כדברי הרמב״ם, נכון? כדברי הרמב״ם. הרמ"א הביא את הסמ"ג ואומר, המנהג הוא ככה, דהיינו שבעה ימים איסור, 30 יום לבישה על ידי אחר. עכשיו התוספות אומר, שים לב, מה שאנחנו עושים 30 יום, זה דווקא אם מדובר על כביסה בבורית ונטר. אבל כביסה במים מותרת. עכשיו שימו לב, זה אומר למעשה בשיטת השף, שהיום זה 30 יום. כי בורית ונטר זה לא דווקא בורית ונטר, אלא הכוונה שימוש בסמנים, זה מפורש בסימן תקנון א' בורחיים בלכות תשעה באב, שמרן כותב שהיום אף אחד לא מחפש במים, כולם מחפשים עם סמנים, אם כן זה נחשב כמו חיבוס בבורית ונטר. עכשיו, מה שיוצא לפי זה, שלפי דברי הרמ"א, כן? 30 יום יש לו איסור כיבוס, כן? על ידי איסור כיבוס. טוב. לא יודע אם אתם מעכלים מה זה אומר. כן? 30 יום בן אדם, כן? לובש בגדים לא מכובסים, כן? כמובן זה דבר מאוד מאוד קשה, כן? ואז באמת אומר ערוך השולחן, אנשים לא נוהגים בזה. אנשים לא נוהגים בזה, ולמה לא נוהגים בזה? אז הוא אומר ככה, הוא מדבר על הבגדים התחתונים. הוא אומר, אנשים לא נוהגים בדבר הזה, בגלל שהיום הדבר הזה, אנחנו לא... מה? אנחנו מפונקים, כן? אנחנו אנשים קצים בדבר הזה, ללבוש בגד תחתון שמישהו אחר לבש אותו, כן? והדבר הזה הוא דומה לרחיצה, שאם זה להסיר את הלכלוך, זה מותר. עכשיו ראיתי בספר דברי סופרים שהוא הבריא דברי ערוך השולחן ואומר הרי ערוך השולחן ציין בעצם לדברי המעריב הסן, כן? הוא אומר אבל במעריב הסן מה כתוב שם? על ידי אחר. ואז הוא נשאר בצריך עיון על הדברי סופרים והוא אמר יש הבדל בין רחיצה אתה מוריד את הלכלוך אבל פה החולצה הייתה מלאה זהה, הורדת אותה. עכשיו אתה שם חולצה נקייה, זה לא אותו דבר, כן? עכשיו, האמת היא, נראה לי איך קוראים לזה? ערוך השולחן באמת לא הבין את הדברים ככה. הוא מבין, הרי גם ברחיצה אני מוריד את הלכלוך, אבל המגע עם המים הוא מגע שיש בו מן הנעימות, כן? אלא מה? אנחנו לא מסתכלים ככה. אנחנו שואלים למה אתה עושה? למה אתה עושה? מה הכוונה שלך? הכוונה שלך היא להסיר את הלכלוך. נו, למה אתה לובד בגד חדש? כי הישן זה כבר בלתי נסבל. אני לא לובד את החדש כדי להתענג בו. אני מוריד את הישן כי אני לא יכול לסבול אותו. כן, זה בעצם הבנה של ערוך השולחן. עכשיו, עוד מעיר ערוך השולחן. מה שכתב הרמ"א, שהמנהג עיקר, אין כוונת הרמ"א לומר שצריך לנהוג כמו המנהג. זה חידוש בלשון, זה לא בדיוק הפשט. אבל הוא אומר, כוונת הרמ"א לומר, לא עולם עיקר הדין כמו מרן. אין לנו אלא דברי יוסף, כן? אלא מה הנקודה? הנקודה היא ש... אל תגיד שזה מנהג תמוה. המנהג עיקר. כלומר, זה מנהג שיש לו... יש לו מקור, יש לו יסוד. זה לא מן המטמיעים. זה לא מנהג מן המטמיעים, זה מנהג שיש לו עיקר, הוא מנהג מבוסס, אפשר לנהוג אותו. אבל לעולם, מי שלא רוצה לנהוג אותו, כן, הרשות בידו. הרב מכלל, לא הבנתי את ערוך השולחן. כן. זה
זאת אומרת, מה... סוף כל סוף מסתכלים על התוצאה בבגד. נכון שיש לך סיבה למה החלפת את החולצה. נכון. אבל עכשיו אתה שם חולצה נקייה. נכון. אתה מתענק בזה. במקלחת אתה לא התענקת ברחיצה. בטח שכן. כי כל המהות של הרחיצה הזאת הייתה בשביל להוריד את הלכלוך. וכל המהות של הורדת הבגד הייתה להוריד את הלכלוך. עכשיו מה אתה רוצה? הוא לא יכול להישאר ערוץ. אבל זה שני תהליכים. זאת אומרת, אתה לא יכול להוריד את הלכלוך בלי להתרחק. אבל אתה כן יכול להוריד את החולצה הזאת בלי לבוש אחת חדשה. נו, מה אתה עושה? אתה יכול לשים אחת משומשת. מה זה, אבל אחת משומשת זה כמו, זה אותו דבר. בסופו של דבר היא בידית. לא, משומשת. רק שמישהו לבש אותה או משהו. נכון, זה בדיוק מה שמציע זה מה שאומר הדברי סופרים, שמישהו אחר ילבש אותה. אבל נגיד לך, אבל אני קץ בזה, שמישהו אחר ילבש. בן אדם ילבש בגדים תחתונים לבנים ויעביר לאבל. האבל רק מסתכל על זה שמישהו לבש את זה, הוא כבר נגעל. מה נעשה? טוב, זה גם... אז מה זה יעזור? לכן הוא נגעל, אז מה נעשה? כן? לכן זה לא פתאום. הבגדים העליונים, זה לא ככה. רגע, הוא מדבר על התחתונים עכשיו. הוא מדבר על הבגדים הלבנים. עכשיו, בספר פני ברוך, הוא הביא עוד עצה. עצה לקחת את הבגדים ונניח אותם על קרקע עולם. ואז זה נחשב כאילו ביטלת את החיבוס, כן? ראיתי שהרב נבן צל, כתב בשם רב שלמה זלמן מאיר בר שהוא לא אהב את ה... את ההיתר הזה. מה? לא הבנתי מה זה עושה. כאילו אתה מלכלך אותם. כאילו אתה מלכלך אותם טיפה. שמו אותם לצפה, דורך עליהם קצת. אבל ראיתי מנגד בספר חבל נחלתו, חלק י' סימן י' בשו"ת חבל נחלתו, שהוא אומר שהאמת תורה דרכה, היום אנחנו מפונקים ביותר. אני רק אדגים את הדברים. פשט הגמרא בכתובות שאנשים היו לובשים אותו בגד כל השנה. כן, זאת אומרת, זה היה התקן. ערוך השולחן אומר, אנחנו מפונקים, הוא כותב מפורש, אנחנו מחליפים בגדים פעם בשבוע, אנחנו ממש מפונקים. טוב, היום אנחנו שומעים בן אדם שמחליף בגדים פעם בשבוע, אנחנו אומרים, הוא לא מפונק בכלל, הוא מוזנח. כן, כן, אז אנשים מחליפים בגדים כל יום, כל יומיים, כן, זה המציאות של האנשים. ולכן, ודאי שאנחנו, מה שהיה פעם נחשב כדבר הנסבל, היום זה נחשב את הדבר בלתי נסבל. אני אוסיף עוד משהו בדבר הזה, אני חושב נימוק חשוב. כשאנחנו מדברים על העידון ועל העונג, אני חושב שאנחנו לא מכירים על מה אנחנו מדברים בכלל. אני אסביר. חייל היה בצבא, שבועיים לבש אותם המדים. עכשיו הוא לובש מדים נקיים, זה הרגשה, כן, של חדש. אבל כשאנחנו מחליפים בגדים כל יום, זה לא שיש לנו עכשיו הרגשה של חדש. החדש הוא בא תמיד ביחס למה שהיה לפני כן. אז כשבן אדם מחליף רק פעם ב, אז לבישת מכובס, זה הרגשה של עידון ושמחה. היום אדם מחליף כל יום את החולצה, זה לא כל פעם שהוא מחליף, הוא שם חולצה חדשה בבוקר, שהוא ככה, הוא מרגיש הרגשה של נינוח. הרגשת הנינוח, יש לך אחרי שבוע בצבא, שאתה מחליף את החולצה, זה יש לך הרגשה של... זה מריח נקי סוף סוף, כן? אבל ביום יום, הרבה פחות. ולכן, בסופו של דבר... לפי זה אפשר לקרוא את הדין לגמרי. לא, אז אני... לפי הסברה הזאת. האמת היא, באופן עקרוני, כן. זה כבר לא עניין של עידון. זה עניין היום. תגיד לבן אדם, 30 יום, אתה רק שומע את הדברים, אתה... כולם מבינים, רק בקריאת הדברים, איך אומרים? זה לא יעבור. למה זה לא יעבור? כי אנשים יגידו, מה זאת אומרת? עכשיו, זה ודאי, הכוונה של הדין, כן? הכוונה של הדין הוא לפי... הוא שוב, מניעת העידון, לא הצער. לכן אני אומר שהנושא הזה, נגיד, נניח על קרקע עולם, כלומר, לבטל במידת מה את החידוש של הכביסה, אז הנה חינמי, כדאי לסמוך על הדבר הזה ולהורות ככה לציבור, כדי שאנשים לא יגיעו למצב שהם קצים בעניין. רגע, על מה דיברנו עכשיו? אנחנו מדברים עכשיו מנהג הרמ"א. לא, אבל על הפלידיה... תראה, בגדים פנימיים, זה ברור היום, לטמן דפליג, שאתה לא יכול להעביר לבנים למישהו אחר. אף אחד בעולם לא ילבש, כן, בגדים תחתונים שמישהו אחר לבש אותם. אם זה גופייה.
גם גופיה, הרוב המוחלט של אנשים יקוצו ללבוש גופיה שמישהו אחר לבש אותם לפניהם. אבל צריך רק איזה שעה שהוא יהיה איתם. מה? זה לא משנה. רוב אנשים, מבחינתם, זה לא, זה לא מניעת עידון. זה דבר שהם קצים בו. כן? זה לא, זה דבר שהם קצים בו. אבל גם הבגדים העליונים, כמו חולצה וכדומה, אז אם אפשר על ידי אחר, זה מן הסתם, יש יותר אנשים שזה. אבל אם לא תמיד אפשר, אז אפשר על הקרקע. בשבעה? בשבעה גם? בשבעה אין כדאי, אלא אם כן... לא, אבל גם ככה אנחנו לא נוהגים 30 יום. לפי מרן לא עושים 30 יום. אמרתי, אני אתן עכשיו במנהג הרמ"א. אני אומר, בתוך השבעה, גם בזה, אין כדאי, כן? אין כדאי. אם כן, כן. חם מאוד, אין מזגן וכדומה. ושבעצם הבן אדם כבר מגיע למצב שזה לא שבעצם הוא מרגיש... הוא מרגיש מגעיל, כן? אם הוא מרגיש מגעיל, מה שאמרו על הבגדים התחתונים, כן? או על הזיעה, זה דוגמה נקה. זאת אומרת, הבגדים התחתונים, מה שנקרא, זה חתוך. זה חתוך. כל אנשים מחליפים. בגדים עליונים, תלוי במציאות. אין לו דומה למי שמתאבן באמצע אב, ואין לו מזגן, והוא גר בחיפה, כן? למי שמתאבן, והוא באמצע תבת, וגר בירושלים. זה לא דומה. כן? מצב הזיעה והחום והכל, הוא לא אותו דבר. יש מקום לשקול במצבים האלה. אם בא בן אדם באמצע שבא ואומר, הרב, אני מרגיש מגעיל, אז הנה חינמי. אפשר להגיד לו, תחליף בגד, תן לי מישהו אחר שילבש את זה 10 דקות, אם זה מגעיל אותך, טוב, תניח את זה על קרקע עולם, והכל יבוא על מקומו בשלום. גם הרחיצה מותרת במקרה כזה, אם יש הרבה כאלה. גם הרחיצה, כמו שהרחיצה מותרת, אז גם הכיבוס הוא מותר. כל היסוד של הצער מול העידון זה יסוד שהוא נכון בעבודות בטוח. אבל פה בדין הזה של הכיבוס, אין לנו פרצה בגמרא לגבי דין אחר, שכמו ברחיצה, שאנחנו רואים כל מיני דינים שאנחנו יכולים להשליך לזה, וגם הטעם לא נאמר מפורש בגמרא. אז אולי זה קצת קשה לומר את מה שהאחרונים אומרים, להתחיל לחלק חילוקים על פי הדורות. אולי הטעם שממשיכים לבוש בגדים זה בגלל, למשל, שהעבודות תהיה ניכרת. יכול להיות. לא בטוח שזה משום העידון. אז אם אין לנו הלכה אחרת שאנחנו אומרים... אין לנו שום עניין בזה. קודם כל, אנחנו אומרים על הלכות אבלות שהן הלכות דרבנן. ולכן, ודאי שבדבר כל דעו, אנחנו לא מתחילים להחמיר, אלא להקל. כי הכלל הגדול בכל דינים דרבנן, שכבוד אבלות דוחה. ולכן בסופו של דבר אנחנו מעדיפים, כן, כמו שבדיוק עשה מעריב עשה, הוא אומר, הדבר הזה הוא פשוט לכל הפוסקים, גם אם לא הזכירו אותו. כלומר, זה פשוט שהעניין פה הוא עניין של איך אומר לזה? הוא עניין של עידון. לא מדובר על זה שבן אדם, הוא צריך להיות מלוכלך כדי שידעו שהוא אבל, כן? זה לא העניין, כן? הוא אבל כי הוא יושב בשבעה, והוא במקומו, כולם יודעים שהוא אבל. זה לא הדיון. הבגדים, כן? לא מדובר פה על הקריאה, כן? מדובר על הבגד עצמו. זה מצד העידון. ולכן, אין לנו סיבה להחמיר בזה יותר מאשר ברחיצה. אבל בכל המקרים האלה, שנגיד רחיצה, גם רחיצה וגם כיבוס, אנחנו מתחשבים גם בדעה של בן אדם שהוא מיוחד? כן. כלומר, אם נגיד... רחץ לילה ראשון שמתה אשתו. אמרו לו, לא לימתנו רבנו שאבל אסור ברחיצה. אמר להם, לא קישר בני אדם אני, איסטניס אני. אז תופס לי. למה? ברור, כי אנחנו שוב. אנחנו לא, זה לא מדובר על גזירת חכמים שכולם צריכים להיות עם בגדים מלוכלכים. זה לא הדיון. הגזירה היא, אל תתאדם. עכשיו, אם הבן אדם שלפניי הוא מצטער, אז גם אם בן אדם אחר לא היה מצטער במקרה הזה, אבל הוא מצטער במקרה הזה. אבל היום לגבי רחיצה 7 ימים, כולם מסטניסטים. מה? היום לגבי רחיצה. נכון, כולם מסטניסטים. אין אדם שמתקלח היום פעם בשבוע. הוא כבר סובל מזה. אז אנחנו אומרים, תתקלח במים קרים. אפשר להתקלח במים קרים. זהו, תתקלח במים קרים. אז כל האבלים המתקלחים במים קרים. כן, מי שצריך מתקלחים במים קרים. מי שיכול, מי שיהיה לו קשה לו, מי שלא סובל יותר מדי. אבל מי ששואל, אומר, אני סובל מזה, הוא תתקלח במים קרים. זהו, לא... הכוונה קרקע עולם, היתר לשים... קרקע עולם, הכוונה לא על הרצפה, אלא הכוונה על... על עפר, כן. שיהיה קצת לכלוך. כמה זמן, שנייה, ככה זורקים. שנייה, להניח את זה. זה להגיד, לא לובש חדש. כאילו, לא לובש נקי, לובש טיפה מלוכלך. טוב, עכשיו, זה אולי קשור למה שדיברנו בדיוק לפני השיעור, כן, רבותיי. אנחנו צריכים בדברים האלה, צריך
צריך רגישות, להבין את הבן אדם שעומד ממולך. כן, חיילה וחס, אנחנו לא רוצים להגיע לבן אדם, למצב שבן אדם מרגיש שלהיות, לקיים הלכות אבלות זה להיות בן אדם מגעיל. זה ודאי לא ה... זה ודאי לא ה... איך אומרים לזה? ודאי לא מכוון בהלכה. גם סדידין ומצאות, אז המון רכי כתב שהדין הזה של מכובס זה לא דווקא בגד, אלא זה הנעת הנעת הניקיון. פה אתה רואה למשל שהמורדכי מדבר על מצד ההנאה שבדבר. סעיף ב', מותר לכבס בגדי קטנים שמת עליהם. אנחנו לא מחמירים על הקטנים בדברים הללו. סעיף ג', אסור ללבוש תוך שבעה כלים חדשים צבועים וישנים יוצאים מתחת המכבש. טוב, זה דין של הרמב"ן. זה דין של הרמב"ן, והלשון פה של השולחן ערוך ושל הרמב"ן סתומה. מה הכוונה בדיוק של הדין הזה? הרי אנחנו יודעים, בגדים מכובסים אסור ללבוש כל שבעה. איזה בגדים אסור ללבוש כל שבעה? כל הבגדים. בין לבנים, בין חדשים, בין ישנים, בין צבועים. אז מה הכוונה של הסעיף הזה? אז בפשטות, הכוונה של הסעיף הזה לחדש, שאם יש בגד חדש, בגד עכשיו, נקדים עוד משהו. בגמרא, במועד קטן, דף כ"ג, מובאת מחלוקת לגבי הנושא של, של הגיוס. יש מחלוקת שמה בין רבי אליעזר בן יעקב, תנא קמא ורבי. הדעה הכי מחמירה היא דעתו של תנא קמא. כאשר תנא קמא אומר שבגד שישן שעבר במכבש, או בגד חדש שהוא לבן, כן, בגד חדש לבן, או בגד ישן, סליחה, בגד חדש צבוע, או בגד ישן צבוע שעבר במכבש, שניהם אסורים כל שבעה, כן? אחר כך רבי ורבי אליעזר בן יעקב אומרים, לא צריך, איך אומרים לזה, לא, סליחה, הוא עושה כל שלושים, תנא קמא עושה כל שלושים. הכל. כן? הכל שלושים, בדיוק. רבי ורבי אליעזר בן יעקב באים ומקילים, אומרים, לא, דווקא לבן, כן, ודווקא חדש, וכו'. עכשיו, להלכה קיימנן, כן, דווקא לבן ודווקא חדש, לגבי הגיוץ. אומר הרמב"ן, מסתבר, שלא נחלקו אלא לגבי גזירת שלושים. אבל לגבי גזירת שבעה, מסתבר שאין מחלוקת. דהיינו, שלעניין שבעה, גם דבר שהוא חדש וצבוע, או ישן צבוע ועבר במכבש, גם הוא אסור. אבל מה הכוונה שהוא אסור? הרי בלאו הכי אסור כיבוס. אבל פשוט הכוונה היא שהוא אסור למרות שהוא לא מכובס. כלומר, לא חיפשו אותו. דהיינו, כשאתה מחפש דבר, מיד אחרי הקיבוץ, יש לו עדיין את הניחוחות, כן, של הקיבוץ, את הנינוחות של הקיבוץ. אבל, דבר חדש, אבל הוא שוכב בחנות, כן, חודשיים ושלושה. הוא חדש, הוא לא מכובס. לא, כלומר, כן, אבל כל חדש הוא לא מכובס. למה שמישהו יחפש משהו חדש? מה? כל דבר חדש הוא לא מכובס. בסדר, אז תגיד ככה, זה לא משנה. הכוונה היא שאין פה את ההנאה של הקיבוץ, אבל מצד שני יש את ההנאה של מה? של החדש, זה חדש, כן? אז דבר חדש יש בו גם את הסוג של הנאה מיוחדת שלו, וזה בעצם מה שמתחדש פה, שדבר חדש, כן? גם אם הוא לא עבר קיבוץ, אבל הוא חדש, ובמצב כזה אסור כל שבעה, גם אם זה לא לבן, גם אם זה רק צבוע, כנ"ל אם זה עבר מכבש, שהמכבש הוא גם נותן איזשהו סוג של חידוש. טוב, זה דברי מרן. מוסיף הרמ"א, על פי הכל בו, שבגדי שבת, כן, ובגדים חדשים באופן כללי, לא לובשים כל החודש. עכשיו למה? הרמ"א לשיטתו, הוא פסק בסעיף הקודם שקיבוץ כל 30 יום, אז הוא אומר, אם חדש זה כמו קיבוץ, אז חדש כל 30 יום. אחר כך הוא מוסיף,
ונוהגים כל י"ב חודש. כן? נוהגים כל י"ב חודש. מה, לא ללבוש בו? עכשיו, נוהגים כל י"ב חודש, וגם, ונוהגים הכל, גם כולל שבתות. עכשיו, על הדבר הזה, על שני הדברים חלקו האחרונים. הרדב"ז, הפנים מאירות, ערוך השולחן, ועוד הרבה אחרונים כתבו שלעניין שבתות זה אולי הנכון תקופת הרמ"א. כי כנראה בתקופת הרמ"א, זה ככה עולה מדברי המהרש"ל, לא היו מחליפים בגדים לשבת. כלומר, כמו שאמרנו, אותו בגד הוא לכל השנה כיפשוטו, כן? לשבת, אולי מעבירים קצת את המברשת. אבל זה אותו בגד ליום חול ולשבת. טוב? אז לא מחליפים. אבל האחרונים אומרים, אנחנו כולנו רגילים להחליף, והבגדים של שבת הם בהחלט שונים מהבגדים של יום חול. ולכן, אם בן אדם ישים בגד של יום חול בשבת, זה נקרא אבלות בפרסיה. ואבלות בפרסיה לא נוהגים בשבת. ולכן האחרונים כותבים שאחרי השבעה, אפילו תמיד בעצם, לשבת לובשים בגדי שבת. כן. איך זה נכנס בלשון של הרמ"א? הוא כותב בגדי שבת. כן, הכוונה, הבגדים, הבגדי שבת זה הכוונה, הבגדים שלו, שאם לובשים אותם, לובשים אותם רק בשבת. אבל לא תמיד לבשו בגדי שבת בשבת, זה הכוונה. זאת אומרת, בגדי שבת זה כמו בגדי יום טוב, בגד חתונה. כן, זה הכוונה. אבל לא, זאת אומרת, היום תמיד ניכר מה בגד שבת, מה בגד יום חול. לא תמיד. למשל, מי שלובש וסט כל השבוע, הנה הכי נמי, לא תמיד ניכר שזה וסט של יום חול מול וסט של שבת. אבל רוב הציבור, שיש הבדל ניכר בין השבת ויום חול. ויום חול הולך עם ג'ינס, הוא הולך עם, לא יודע מה, עם סנדלים, כל מיני דברים. בשבת הוא בא על אלגנט, עם חליפה והכל. עכשיו, מה קורה? באבלות, פתאום הוא מגיע בלי וסט לבית הכנסת. כולם מסתכלים, אומרים, טוב, זה בגלל שהוא אבל, אז האבלות מפרס. זה מה שמעירים אחרון. עכשיו, עוד משהו, לגבי בגדים חדשים שאסור כל בית חודש, אומר ארוך השולחן שוב, מדובר בגדים חדשים חשובים. לא בן אדם, הוא קונה עוד מכנס ספורט, כן? זה לא בגדר האיסור שהרמ"א דיבר עליו. האיסור שהרמ"א דיבר עליו זה בגדים חשובים. המניין, כן? שהרמ"א מדבר עליו זה בגדים חשובים, זה לא לקנות כל בית חודש. עכשיו, זאת אומרת, שימו לב, אישה מסיעה את ביתה והיא אבלה. הוא לא אומר לקנות, הוא אומר, וכן לעשות בגדים. כן, לקנות ולדבוש לכם. כן, אישה אבלה רוצה להכניס את ביתה לחופה. מה היא עושה? אז לפי הרמ"א לכאורה, י"ב חודש אסורה, כן? אומר ארוך השולחן, זה על זה דיבר הרמ"א, אומר, טוב, אז זה יעשה על ידי לבישה של מישהו אחר. על ידי לבישה של מישהו אחר לבטל את החידוש. עכשיו, לבישה של מישהו אחר לבטל את החדש, זה לא רגע. זה שניים ושלושה ימים. רגע, לפי הספרדים, יש את הדברים האלה? לא. לפי הספרדים אין את כל הדברים האלה. זאת אומרת, אחרי השבעה... מותר בו לקנות בגדים חדשים? אחרי השבעה... רגע, שנייה, הקניין זה עוד סיפור, אבל אחרי השבעה מותר ללבוש... הכל. בגדים חדשים. בינתיים. אני אסייג את זה עוד מעט. לפי השלב הזה במראה. בסדר? ולקנות בגדים חדשים? זה עוד נושא, זה הנושא של שחיינו לאבל. כן, זה נושא של אבל של שחיינו. אנחנו מדברים פה על בגד, מבחינתנו פה הבגד החדש זה בלי שחיינו. זה בגד שלבשו אותו יום אחד. אז הוא עדיין בגדר של חדש, אבל אין בעיה של שחיינו. סעיף ד' אסור תוך שבעה לכבס ולהניח. בין לידי עצמו ובין לידי אחרים. כן, הרמב"ן אומר, כידוע, יש איסור מלאכה באבל. האיסור לכבס הוא איסור מלאכה, וזה לא קשור לאיסור הלבישה, כן? ולכן כל שבעה אסור לכבס בין על ידי עצמו ובין אחרים. אבל אם הייתה בגד בקבלנות, דהיינו, הוא ניתן למכבסה לפני תחילת האבלות, טוב, ההוא עובד על דת נפשי, זה קשור בעצם לכל דיני המלאכה, כמו שראינו. סעיף ה' ו', עכשיו נדון את שניהם ביחד, וזה הנושא של הגיוץ. אז במועד קטן כבר דיברנו, יש מחלוקת תנאים לגבי הגיוץ, כן? להלכה כימנן כדאמר רבי אליעזר בן יעקב, שאין איסור גיוץ אלא בשלושה תנאים: לבן, חדש ומגועץ, כן? לבן, חדש ומגועץ. עכשיו, הראב"ד הוא הבין שבעצם יש ארבעה תנאים:
לבן חדש מגועץ ומחבש. זה דברי הרמב"ן, וככה הוא הבין מה ברייתא מהבר רבתי. אבל הרמב"ן והרמב"ן מבינים שזה לא ככה. לפי רבי אליעזר בן יעקב, אין צורך בכלל בנושא של מחבש. המחבש זה נאמר לתנא קמא, לרבי אליעזר בן יעקב אין נושא של מחבש, ולכן באמת להלכה, ככה קיימנה, שלושה תנאים, חדש, לבן, מגות. עכשיו מה נקרא חדש? תוך שניים שלושה ימים. עכשיו בגדי פשטן. בגמרא בתענית כתוב שבגדי פשטן אין בהם דין של גיוץ. הם מתקלקלים מהר, אז הרמב״ם כתב שאין בהם דין גיוץ, נגמר. כלומר מותר ללבוש אותם תמיד. הרמב״ם אומר לא, בגמרא לא כתוב ככה, בגמרא כתוב אין בהם לעניין גיוץ, זה עניין איך אומרים לזה? לעניין מלאכה, ומדובר שמה לגבי חול המועד, אבל לגבי לבישה אסור. אם כן, באבלות בכלל אין הבדל בין בגד פשטן לבין שאר הבגדים, וכך פוסק מה? סדינים ומצעות וכובעים. שוב, יש איסור גיעוץ בסדינים ומצעות. לגבי כובע יש מחלוקת ראשונים, מה הדין, האם כובע אפשר לגייץ אותו או לא. בן רוחם אומר שבכובע זה מותר, הריבה שאומר שגם בכובע אסור. עכשיו נגיע לשאלה מאוד עקרונית, מה נקרא גיוץ? וזו שאלה מאוד עקרונית בשביל ההמשך. מה נקרא גיוץ? אז בזה מצאינו מחלוקת ראשונים בדבר הזה, שתי דעות מרכזיות, יש כמה דעות, אבל שתי דעות מרכזיות. רב היגאון מבין מה זה גיוץ? גיוץ. מה שאנחנו קוראים לו היום? גיוץ. החלקה של הבגד. בסדר? אני מכיר יוסף מבין מה זה גיוץ? נטר ובורית. הכוונה נטר ובורית. עכשיו, שאלה מאוד עקרונית. אני מוכר יוסף שומר נטר ובורית, הוא חולק על הגדרת רב היגאון? על הגדרה כן, אבל מסיעות לא בטוח. כלומר, הוא חולק על... האם הוא יגיד שגיוץ כזה זה מותר? לא. אז... זה אפילו נראה. אז זהו. אז הפשטות שזה אפילו, אז אצלנו בשולחן ערוך זה לא מפורש, אבל בהלכות תשעה באב וסימן תקנ"א זה ברור. שמי שאומר נטר ובורית, הכוונה אף נטר ובורית. כלומר, ודאי שההחלקה זה נחשב גיוץ. אלא גם קיבוץ יותר משמעותי, גם הוא כבר בגדר של גיוץ. למה אני אומר את זה? לומר לכם שלכל השיטות גיוץ אסור. בסדר? גיוץ אסור. לפי זה, מה זה קיבוץ למוקי יוסף? אז לא, הקיבוץ, סתם קיבוץ למוקי יוסף זה במים. זה קשה להגיד את זה. מה? ככה, סתם קיבוץ, לא במים. אז הוא אומר, סתם קיבוץ זה במים, ככה היה פעם. האם אתה מוסיף, זה כבר גיוץ. רואים התופעות שזה לא ככה. זה, יש מחלוקת, זה היא גופה, זאת המחלוקת. טוב, עכשיו, סעיף ז', אחר שבעה מותר לגייס, בין לעצמו ובין אחרים, לא אמרו 30 יום לגיוץ, אלא ללבוש. זה פשוט, כן? מה? שאלה קטנה לגבי המעשה... הגיוץ. לא סיימתי לדבר על זה. אני אדבר עוד על זה, קצת לך לך למעשה, לא דיברנו על הלכה למעשה. קצת לפני. כן. יש דברים שהותרו במסכת צמחות. אחד מהם זה הכובע. בית יוסף שמביא אותו מסתמך על הבן רבתי. שאומר שכובע מותר. הותרו שם עוד כמה שקרים. ואני לא יודע מה איך. פסקיה ו... גם בנושא של הכובע לא הוזכר פה להלכה, לא הביאו את זה להלכה. יש פה דברים שמותרים. כן, זה דברים שלא מציתים יותר מדי, לכן לא הזכירו את זה. אפילו הנושא הכובע לא הוזכר פה. גם בנושא הכובע יש שולחן ערוך, לא דנו בזה בכלל. טוב. סעיף זין. אחר שבעה מותר לגייץ, בין לעצמו ובין לאחרים, לא אמרו 30 יום לגיוץ, אלא ללבוש. טוב, זה הרמב"ן, והדברים הם פשוטים, כי אחרי שבעה ימים אין איסור מלאכה, ולכן אין בעיה לגייץ לאחר. עכשיו אנחנו מגיעים לסעיף מאוד חשוב, הלכה למעשה. יש מי שאומר דהאית נעניקה איסור גיוץ, שהרי אמרו גיוץ שלנו כקיבוץ שלהם. בגמרא בכתובות דף י' עמוד ב' כתוב שגיוץ שלנו כקיבוץ שלהם. עטור,
כתב שלפי זה, היום אין לנו דין גיוס. הסמג אומר, רגע, אבל רב היה בבבל, ואנחנו רואים שהוא כן מתלבט בדין של הגיוס. טוב, השולחן ערוך, סתם להלכה כדברי הטור. עכשיו, צריכים לדון הלכה למעשה. האם באמת גיוס שלנו הוא לא כמו גיוס שלהם? וקודם כל צריך להבין, מה זאת אומרת שגיוס שלנו לא כמו גיוס? לא כמו, כאילו, גיוס שלנו ככיבוש שלהם. למה? אז בראשונים מצינו כמה טעמים. שלנו ושלהם, מה הכוונה? אז בדיוק, שלנו ושלהם. אז הפשט הוא, בבל בארץ ישראל, או שאר הארצות בארץ ישראל, יש מחלוקת בתקנון א'. אבל מה הסיבה? אז רש"י בכתובות. רש"י בכתובות כותב, המים של ארץ ישראל יותר נקיים. ולכן הכביסה יותר נקייה. או שבארץ ישראל הסמנים יותר טובים מאשר בחוץ לארץ, ולכן זה יוצא שם יותר נקי. עכשיו כמובן, זה לפי הבנה שקיבוץ, שגיוץ מה זה? קיבוץ. זה סוג של קיבוץ. יפה. מה יהיה לפי שיטת הגאונים? שגיוץ זה החלקה. מה ההבדל בין שלנו ושלהם? אז בזה תוספות, במועד קטן דווקא ג' תוך כדי הדיבורים, אנחנו רואים, הוא אומר, שם האומנים יודעים יותר טוב לגייץ מאשר פה. לא מה, זה אומנות לגייץ, כן? אנחנו מדברים, רבותיי, על המגץ של פעם, כן? לא מדובר על מגץ כתור שהמים מתחיימים בפנים, ומזריקים לפי פיזור וכו', ויש לך אטמוספירות. לא, לא, מדובר שאתה לוקח בלוק של אבן, כן? ושם אותו קצת על גחלים, ונקה אותו, ואיכשהו מנסה להחליק. טוב, אז מי שאומן יודע להוציא פחות או יותר תוצאה מסוימת, ומי שלא, זה יוצא לו עדיין מקומה. טוב, עכשיו, לפי הטעמים האלה רבותיי, מה יהיה הדין של הגיוץ שלנו? צריך להיות אסור לפי זה. אז לפי זה, הגיוץ שלנו צריך להיות אסור, כן? כך באמת נוקט פשוט ברכת יהודה, חלק ד' סימן מ"ב, הוא אומר, קשה מאוד לומר שהגיוץ שלנו הוא פחות טוב מאשר הגיוץ שלהם, כן? מסתבר שהגיוץ שלנו אצל בבית הפשוט, גם הקיבוץ וגם הגיוץ, הוא הרבה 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 יותר טוב מאשר מה שהם היו יוצאים אצל הניקוי יבש שלהם. רגע, אבא, כשעושים גיוץ, עושים את הפעולה של הגיוץ, או שעושים ללבוש מגועץ? ללבוש מגועץ. רגע, ללבוש מגועץ, כן? וזה, באמת, גם ככה כתב הרב הנאמן, הרב מזוז, כן? גם כותב בקובץ אור תורה, שזה לא, שוודאי הגיוץ שלנו הוא אסור, וכך גם בספר דברי סופרים על הלכות אבלות, שהגיוץ שלנו הוא אסור. והרב הנאמן, הוא כתב בזה לחלוק על הרב חזון עובדיה. חזון עובדיה העתיק את הדין של השולחן ערוך בשתיקה. אז זאת אומרת, מה זאת אומרת? זה נכון שזה כתוב בשולחן ערוך, אבל היום זה לא שייך לומר את זה, במיוחד שאנחנו בארץ ישראל. כלומר, הרי הנימוקים היו גם המים של ארץ ישראל וכו'. טוב, המים של ארץ ישראל זה המים שלנו, מה, כן? אנחנו לא מייבאים מים בחוץ לארץ. אז אנחנו בארץ ישראל, אז מצד המים זה המים. הסמנים שלנו ודאי יותר טובים מאשר הסמנים שלהם. הגיעות שלנו ודאי יותר טוב מהגיעות שלהם. אז לאיזה צד שתלך, הגיעות שלנו הוא לכל הפחות, אם לא הרבה יותר טוב מאשר הגיעות שלהם. נפקא מינה. נפקא מינה. נפקא מינה שבגד חדש לבן מגועץ אסור כל 30 יום. גם לספרדים. בגד חדש לבן אסור כל 30 יום גם לספרדים. הרבה ספרי קיצור לא כותבים ככה. כן? בראשם הרב עובדיה. אבל אני חושב... שייט מראי שאמרה לנו ללבוש נקי בשבעה ימים, זה אומר שדווקא בזה, לא? לא, אבל גיוץ כתוב מפורש במרן שגיוץ קושי שמים אסור, רק שהסעיף האחרון אומר, יש מי שאומר דעיד נעלי כגיוץ. למה נעלי כגיוץ? כי הגיוץ שלנו הוא כמו הקיבוץ שלהם. אז אם זה הנימוק, אז הגיוץ שלנו... הוא כמו הגיוץ שלהם. עכשיו כמובן, רגע, לפי הרמ"א אין דיון. כי הרמ"א עושה קיבוץ כל 30. כל הדיון לפי שיטת המחבר. כן? לפי שיטת המחבר, אז יצא עדיין שיש להחמיר בלבישת בגד חדש לבן מגועץ. אפילו לא מגועץ, מספיק חיבסת אותו.
לא. בוא נקרא לרן. לא, אבל זה נגיד, תשמע, יש פה שתי דעות, אז זו שאלה זה. אבל לכן אני הקדמתי לפני כן, שעל הגיוט כולם מסכימים. על הגיוט כולם מסכימים. אז זה, לכל ראשון שתלך, הגיוט שלנו הוא גיוט. ולכן אני לא רואה... גיוץ דווקא מה שהשולחן ערוך מגדיר אותו בסעיף ו, זה נשמע שזה סוג של פעולה של קיבוץ בכלל. אז לכן אני אומר... הגיוץ שלנו היום זה כלום, זה שום דבר, זה בסך כלומר, בעצם בקומת הוא מתיישר, שמה בלי לגייץ היית יכול לבוש, כי הבגד עדיין היה מלוכלך. זה מה שהוא אומר, גיוץ יש אומרים... עכשיו אני שואל אותך... דן קיבוץ במים ואפל, זה הגיוץ. נכון, ואנחנו היום מבשלים בקיבוץ, במים ו-80 אלף חומרים מנקים. לא, זה הקיבוץ, בסדר, אבל ככה הוא מגדיר את זה. אז השאלנו זה גיוץ, לפי שיטה זו. אז הקיבוץ שם, בסדר, אז אסור לכבס. אבל אם הוא מגדיר כמו מכובס, מה שאתה עושה עם חתיכת מטה... אז אסור לדבוש אותו, לפי מה שאתה אומר. הקיבוץ, מדובר שם על איסור לבישת קיבוץ. אז אני אומר, לא, אל תחמיר בזה. אבל תחמיר במה שכולם מסכימים שזה אסור. דהיינו, גם מכובס וגם מגועץ. אבל המגועץ הזה, מי הזכיר אותו? השולחן ערוך המגועץ ככה... הוא הזכיר, זה הדעה הראשונה. זה האבן. זה האבן, האבן להחליק את הבגד. זה שיטת רבי גאון. כן? אז לאן שתלך, הגיוץ הזה, כן. לדעת השולחן ערוך שאומר שהוא ממשיך את הגמרא שאומרת שהקיבוץ שלנו, שהגיוץ שלנו לא קיבוץ שלהם, באמת בתקופתו קודם כל חי כן בארץ ישראל. כן, אז כל האחרונים פה מהירים ששלנו ושלהם זה לגבי חוץ לארץ, לא לגבי ארץ ישראל. וגם לא היה לשיטות של באותו תקופתו של באמת שקיבוץ שהוא יותר... עד לפני 50 שנה קיבסו כמו עד לפני 2500 שנה. לא השתפר מה... שום דבר, אני יכול להגיד לך, יש לי עדויות מאימא שלי, איך קיבסו במרוקו. הלכו לנהר, כן, או ששמו גיגית בזה, הביאו מים, חיממו... חיממו מים, שמו קצת אפר, קצת סבון, איך קוראים לזה? הייתה בעיה איזה גויה ומשפשפת ככה. זה מה היה, כן? והגיוץ זה לא הגיוץ, קיצור, זה לא, אין מה ל... אנחנו היום, יש לנו היום כל אחד, מה שלא היה להם אצלם אצל האומן, כן? זה לא, אין... לכן אני אומר, ודאי שהיה פה שינוי מציאות, אי אפשר שלא להתחשב בו, כן? אי אפשר שלא להתחשב. זה לא סוף העולם, זה רק אומר שאל תלבש, כאילו אל תלבש חולצה שלא לבשת אותה, הרי מהרגע שלבשת אותה פעמיים, זה כבר לא חדש. בסדר. אם זה לא לבן, אין בעיה. זה לא סוף העולם, כן? זה מדובר פה על... אבל לא ללבוס בעצם חולצה לבנה חדשה. זה הכוונה. אבל אני אכן אמין, אם אתה אומר שפעם היה הרבה יותר גרוע מבחינת האיכות חיים, אז זה גם סברה לכולה. כמו שהרב הזכיר מקודם, אז גם אנחנו נגיד, בגלל שאנחנו רגילים ללבוס שם כל כך הרבה מגועל, אם אני לא לובש מגועל... אני חושב שעדיין... אז תדעת גם לכולה. אבל תראה... אני צריך להגיד שזה השתנה הדורות ורק לחומרה. אתה צריך להגיד את זה... אנחנו לא אומרים, אנחנו אומרים, לגבי ההסטניסטיות, זה השתנה, אנחנו מחמירים. אבל לגבי דבר חדש, אתה מדבר עכשיו על דבר חדש, זה לא קשור להסטניסט או לא הסטניסט. לא, הגיוץ. אבל הגיוץ, הגיוץ הוא אסור בדבר לבן וחדש. אם זה לא לבן וחדש, או שזה לבן ולא חדש, אין איסור. לכן חולצה לבנה מותר לגייץ אותה, רק שלא תהיה חדשה. אז לכן זה לא מדובר על איסור קשה, אבל לקחת חולצה חדשה לבנה ב-30, לא. לא מדובר על, כן, על דבר מאוד מאוד כובד. סימן שאם צדיק, אנחנו רק נתחיל את הסימן היום. בעזרת השם לא נסיים אותו, אבל רק נתחיל את הסימן. סימן שאם צדיק, זה דיני הגילוח. סעיף א', אבל אסור לגלח שערו, אחד שער ראשו ואחד שער שכלו ואחד כל שער שבו. גמרא במועד קטן דף י"ד עמוד ב', כן? הקדוש ברוך הוא אמר לבני אהרון, ראשיכם אל תפרעו, אז מפה אנחנו יודעים שסתם בן אדם כן צריך, כאילו הוא לא מסתפר. עכשיו, באבל רבתי כתוב שזה אחד הדין שער הראש, אחד שער הגוף, אחד שער הזקן. לגבי שיער הגוף, הפרישה שאל, מה זאת אומרת? אבל אסור לאדם לגלח את שערו, יש בזה איסור של... ליבש. לא ליבש. הוא אומר זה לצד שאין בזה איסור שלא ליבש. למשל, הוא גוזר על ידי ציפורניים, וציפורניים שאינם כאין טעם. כלומר, שמשאירים את השיער יחסית גדול, בזה אין איסור. האיסור של לגלח
בבית הסתרים לגבר זה מספריים כן תר, או בתר. כלומר, גילוח, מה שנקרא, חלק. או שהכוונה בכלל לא לבית הסתרים. לא, אבל פה הכוונה כל גופו, אז הכוונה לגבי בית הסתרים. טוב, לגבי בעל ברית, האם בעל ברית יכול להתגלח, או סנדק להתגלח? אז הנודע ביהודה כתב שלא, כן? ויש פוסקים אומנם שחולקים, אבל למעשה, כן, הרבה פוסקים כותבים שלא להקל בדבר הזה, ובמשך השבעה, לא, סליחה, במשך השלושים, לא לגלח, אפילו לסנדק, שהרי אנחנו יודעים שבאופן כללי אסור לגלח אפילו כשמגיע המועד. עכשיו, מה הדין של שיער השפה? אז במועד קטן דף י"ח, כתוב ששיער השפה מותר לגלח אותו, מותר לגלח אותו. עכשיו, על מה מדובר הברייתא? אז הרב הלוין, שהברייתא מדברת על חול המועד, אז בחול המועד מותר לגלח את השפה, אבל באבלות לעולם אסור לגלח את השפה. הריץ גיאת כתב, בשבעה לא מגלחים את השפה, אבל בשלושים, אחרי השבעה, מותר לגלח את השפה. הרמב"ן כתב, מה זאת אומרת, מכאב לא את האכילה, לא נוח לו, גם בתוך השבעה מותר לגלח את השפה. למעשה, למרות שבבית יוסף כתב להקל כמו הרמב"ן, בשולחן ערוך הוא פסק כמו הריץ גיאת. דהיינו, להתיר את גילוח השפה רק לאחר שבעה ימים. סעיף ב' ישב לגלח והודיעו לו שקרובו נפטר. אז האם הוא צריך להפסיק את התגלחת באמצע? עשה חצי ראש וחצי ראש לא. אז מה הדין בזה? אז באבל רביתי ובירושלמי כתוב שהוא יכול להמשיך. מה הסיבה? אומר המרדכי, גדול כבוד ה... כן, זה פשוט. דרך אגב, גם הפוך. המגלח הוא האבן. אז הוא יכול להמשיך. אומר המרדכי, כן, זה מדובר שאין מישהו אחר. אם יש מישהו אחר, שמישהו אחר ישלים. אבל אין מישהו אחר, אז האבן לא ילך להגיד, טוב, אני צריך ללכת, והוא ישאיר את הבן אדם עם חצי ראש, מגולח, חצי ראש, לא. סעיף ג' ואחרון להיום. כל אותם שאמרו מותר לגלח בכל המועד, מותר להם לגלח גם כן, סליחה, אסור להם לגלח באבלות. זו אותה ברייתא שראינו בסימן הקודם, בדף י"ז במועד קטן, שהיסוד של האבלות והיסוד של מועד קטן הוא שונה פה. במועד קטן, סליחה, במועד, למה עושים לגלח? כדי שלא ייכנס מנובל אחד, לכן אם זה היה באונס, מותר לגלח. באבלות, היסוד הוא שיהיה, שלא יתעדן, כן? שלא ירגיש את ההרגשה הזאת של הנקיות, ולכן אנחנו אוסרים אותו בכל גפנה. גם פה יהיה את החילוק הזה בין אבלויות תכופות, שאז אנחנו מתירים בשינוי, ואם זה שתי אבלויות תכופות אחרי מועד, אז מתירים רגיל. עכשיו, מה השינוי? השינוי זה טעם, ולא מספריים. מה מהות השינוי הזה? וזה נחלקו הראשונים. רבנו יוחנן כתב שטער הכוונה שלוקחים בשורש השערות, מורידים קצת, באופן שבצורה חיצונית לא רואים את את השינוי. כלומר, מה זה מקל בטער? הכוונה ניקח את הזקן, אז הוא מוריד את השכבות הפנימיות, כך שאחרי שהוא הוריד, הוא נראה לו לא מגולח. ככה הבין רבנו ירוחם. שיער אי אפשר בכלל. מה? שיער אי אפשר בכלל לפי... אז רגע, אז באמת איך אומרים לו? הדרכי משה הקשה, אבל לפי זה הרי התרנו למשל את השפם. בשמיים אמרנו שמתירים על ידי טעם. אם אתה משאיר את השערות הארוכות החיצוניות, מה עזרת? עדיין אתה מעכב את האכילה. באמת הרמב"ן כתב פירוש אחר. הוא אמר לא, מדובר על דבר ש... מדובר על קיצור השיער, לא מדובר על גילוח חלק, מדובר על קיצור השיער. מה הדרך לקצר את השיער? על ידי מספריים. לא רגילים לקצר שיער על ידי טער, רגילים לקצר שיער על ידי מספריים. אז פה, מה השינוי? אתה רוצה לקצר את השיער. אתה רוצה לקצר את השיער, תקצר אותו על ידי טער. זה שינוי מה... זה שינוי מה... זה שינוי מהרגיל. אז שולחן ערוך לא התייחס במפורש לדבר הזה, הוא רק אמר לקצר על ידי טער, הוא לא בדיוק הסביר
מה ההבדל בין הדברים. כלומר, לפי הרמב"ן לא אכפת לתוצאה? לפי הרמב"ן לא אכפת לי לתוצאה. הנקודה היא לעשות שינוי כדי בעצם שתרגיש, רגע, זה אבלות, זה עשו פה איזשהו היתר, כדי שלא יבוא להקל שלא במקום האבלויות תכופות וכדומה. עד כאן בעזרת השם להיום. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.